גבירותיי ורבותיי, מי המציא את המוזיקה הקלאסית? טוב, מוזיקה קלאסית זה מושג מאוד מאוד רחב, אבל יש לנו מושג קצת יותר צר לקלאסיקה, לסגנון הקלאסי. לסגנון הקלאסי יש תקופה מסוימת וגם מקום מסוים. התקופה היא המחצית השנייה של המאה ה-18. המקום, וינה. מי שהמציא את הצורות המקובלות של המוזיקה הקלאסית, הסימפוניה, הרביעייה הקאמרית, צורת הסונטה, אנחנו יודעים ממש מי ממש חשב על זה והמציא את זה יש מאין, אבל אנחנו יודעים מי היה המלך הבלתי מעורער של הצורות האלה בתקופה הקלאסית. וזהו יוזף היידן. לא מוצרט, לא בטהובן, לא באך, היידן. עכשיו, המוזיקה של היידן מתאפיינת בכלילות ובסוג של, אני קורא לזה, אסקפיזם קלאסי. היא לא נכנסת לתוך הרגש המתפרץ, כמו אצל, למשל אצל בטהובן. לא תשמעו דבר כזה אצל היידן, או דבר כזה. כן, אלה סונטות של בטהובן. אפילו סונטות של מוצרט הן יכולות להיות יותר סוערות מהסונטות של היידן, למרות ששניהם וינאים באותה תקופה ובאותו סגנון. כן, זה מוצרט. היידן לא כותב בצורה כזאת. היידן כותב בצורה כזאת. וזאת אחת הסונטות האריסטוקרטיות ביותר, החייכניות, הווירטואוזיות והמאוד אופייניות של יוזף היידן. זו סונטה בפה מז'ור שיש לה מעין מנגינה שהיא כמו גיבור ואנטי גיבור, כי זו לא ממש מנגינה, זו מנגינה שקצת קשה לשיר. למשל, המנגינה הזאת שמגיעה עכשיו היא אמורה להיות ממש מנגינה, מה שאנחנו קוראים בצורת הסונטה נושא שני. אבל היא מנגינה שהיא הרבה יותר סולמית, וירטואוזית ומהירה מאשר מנגינה. למשל, הדבר הזה הוא דוגמה לחוש הומור המיוחד הזה של היידן, כי להיידן היה בהחלט חוש הומור. אגב, בניגוד לבטהובן, בטהובן, מעטות הפעמים שאנחנו מרגישים את בטהובן ממש ככה מספר לנו בדיחה שאנחנו באמת צוחקים ממנה. אצל היידן זה קורה כל הזמן, למשל במקום הזה, אנחנו לא מצפים לסיום הזה ופתאום מגיע דבר הזה. עכשיו, יש הרבה מאוד חיקוי שהיידן עשה גם למלחיני התקופה, אבל גם למלחיני ברוק ואפילו מלחיני רנסנס, כמו הקלביסניסטים, כמו רמו וקופרן ובוקסטהודה ומלחינים אחרים, כמו למשל הקטע הזה. אבל בסונטה הזאת יש רגע מיוחד שבזכותו אני בחרתי את היצירה הזאת דווקא עבורכם. והרגע הזה הוא רגע הפיתוח שהיידן מתחיל להתפלסף על כל מיני הרמוניות מעניינות. זה נשמע ככה. ממשיך לעלות. אבל הוא מנגן את זה בצורה ממש מהירה, אסטרונומית כזאת. וזה חלק מתוך הפיתוח, אבל גם זה עובר מהר מאוד וחוזר לבית. ככה באיזה נינוחות כזאת, נינוחות אצילית ונאית שמאוד מאוד מאפיינת את היידן. אז הנה לכם, הפרק הראשון של הסונטה בפה מז'ור, הסונטה אולי הווירטואוזית ביותר של יוזף היידן.